מה קורה עם התינוקות שלכם בשעות שאחרי הלידה? שימו לב לתיעוד הזה שעלה בעמוד הפייסבוק, הזכות שלכם להיות עם הילדים אחרי הלידה. כן, דף הפייסבוק שמציג את הסרטונים האלה מתיימר לחשוף מה קורה בשעות שאחרי הלידה. עכשיו נגיד שלום לאליאנה עובדיה, שהיא פתחה ממקימות הקבוצה. עולים שם סרטונים כאלה כמו שראינו שמראים להורים שלא יודעים מה עובר על הילדים. אז מה המטרה של הקבוצה הזאת שהקמת? המטרה של הקבוצה היא בעצם להביא לידיעת כל ההורים את ההסתרה שמתרחשת בבתי החולים היום. היום בעצם ילדות מגיעות לבית החולים, מגיעות כולם מוכנות ללידה, הם למדו, הם חקרו, והם כולם מיינדד לחלק הזה של הלידה. מה קורה ברגע שהתינוק נולד? את זה הם ממש לא בודקות. והן לא יודעות שחצי שעה בערך אחרי שהתינוק ייוולד, פשוט יבואו ויגידו להם, תביאי לנו אותו, אנחנו נטפל בו, אנחנו יודעים לעשות הכל, אנחנו מומחים לנושא, וככה זה עובד, זה מה שקורה. כן, אבל אנחנו צריכים כן לצאת מנקודת הנחה שאכן הם מומחים לנושא, ויש תורות ומחקרים לגבי מה עושים הילדים בשעות האלו. מה הביקורת שמובעת בדף הפייסבוק שלכם על מה שהם יודעים? אנחנו לא אומרים שתינוקות לא צריכים לעבור את הבדיקה שראינו כרגע, הם צריכים לעבור את הבדיקה הזאת. אין ברירה, הרופא בודק דברים מאוד חשובים בבדיקה הזאת. היא יכולה להתבצע אולי בעדינות יותר, אבל עדיין היא צריכה להתבצע. אנחנו מדברים על כך שלא יפרידו את התינוק מאמא. שהכל יתבצע על האמא. על האמא. היום יש מחקרים רבים על כך שהמגע אור לאור של התינוק עם האמא שלו תורם בעצם לכל המדדים של התינוק. הוא נושם יותר טוב, החום שלו מתאזן יותר טוב, הקצב דביקות לב, הוא בעצם לומד לחיות בעולם שבחוץ. הוא עד עכשיו היה יצור ימי. והמודעות לעניין באה מסיפור אישי שלך? כן, אני הופרדתי, יש לי 4 ילדים, ומשלושת הראשונים בעצם הופרדתי לאחר הלידה. הילד הראשון היה מקרה קל יחסית, הוא לא הסכים שיניחו אותו לרגע בהריסה. החל מאותו רגע הוא פשוט חווה שם טראומה כנראה מאוד רצינית, הוא גם הופרד ממני ללילה שלם. עליתי בבלינסון, ובבלינסון עד היום, זה עברו 11 שנה, זה לא השתנה, בלילה התינוק שייך להם. אם את יולדת בלילה וחס וחלילה התינוק נכנס לתינוקייה ולא סיימו לטפל בו לפני השעה 11, עד 5-6 בבוקר אין לכם מי לדבר. בילד השני פיתחתי מודעות לביות מלא, עוד לא הבנתי את העניין של האפס הפרדה, והוא חטף את התופעה השנייה, הוא הלך לישון, הוא עשה שאט-דאון, זה אחת התופעות, הם פשוט כל כך בוכים, ואף אחד לא עוזר להם, שהם פשוט עושים כיבוי מערכת, אומרים, טוב, תודה, הבנו, לא רוצים קשר עם העולם הזה, וזה לא עניין מצחיק, כי הוא לא יתעורר לינוק. בערך קרוב ל-24, אפילו לקראת 48 שעות הוא ישן, לא הצלחתי להעיר אותו, כי הם ממש בכיבוי מערכת עמוק. בילד הרביעי שלך זה כבר היה אחרת? אז הילדה הרביעית שלי, אני נסעתי במיוחד לאיכילוב, ושם היא הייתה עליי אור לאור מרגע שהיא נולדה. כי ביקשת פשוט, כל מה שצריך זה לבקש? כל מה שהיה צריך זה לבקש. אז יש מדיניות שונה של בתי חולים בנוגע לעניין? עשינו מיפוי של כל הנהלים, של כל הבתי חולים בישראל, מה הם עושים בכל מקרה ומקרה. והפלא ופלא, זה שונה מבית חולים לבית חולים, אז כנראה זה לא הכרח רפואי. אוקיי, אליאנה, תודה רבה. בבקשה.